רוצה ברשותך, איתן, לפנות למי שיושבת לצדך, דוקטור אורית גלילי צוקר, וגם את כמשקיפה מהצד, מנוסה מאוד בפוליטיקה, מדעי המדינה. מה את אומרת על מה שהתרחש אתמול בוושינגטון? זה באמת התחלה של תהליך היסטורי, או שההצגה הייתה שם, נגמרה, חזרנו לאזור ומתחילים עם הצהרות מחדש? אני חושבת שיש באמת מקום, כפי שאתה מציג את זה, להתייחס לייצוגים התקשורתיים של הפסגה. אין ספק שיש להם חשיבות גדולה מאוד. מה שאני מצאתי מתוך התבוננות, וגם ממה שאני מכירה את המערכת הפוליטית, מצאתי עוד צעד של בנימין נתניהו, צעד משמעותי ביותר, שמביע את מוכנותו לתהליך כפי שהוא הגדיר אותו, שכולל ויתורים מכאיבים. אני חושבת שהצעד הנוסף הזה שהוא עשה, יש לו משמעות גם למוכנות של הציבור הישראלי ויצירת דעת קהל מתאימה לשנה הזאת שבה התנהלו השיחות. זאת אומרת שנתניהו מרגיש שהציבור הישראלי רוצה לשמוע אותו כמו שהוא מדבר בוושינגטון, זה מה שאת אומרת? כן, בהחלט כן. אם איתן באמת דיבר על זה שיש הכנה קודם לשיחות עצמם, לתכנים שנידונים שם, אז בהחלט יש גם בדיקה קודם לכן של מה הציבור הישראלי רוצה. אני חושבת שקורה פה דבר אפילו דרמטי. נתניהו נמצא כרגע במרכז המפה הפוליטית. אני חושבת שהוא בטוח שהוא מייצג את המאוויים של רוב הישראלים, ואני חושבת שהוא נמצא, זה יהיה מוזר לומר כי הפרשנים בסך הכל מביעים הרבה מאוד ספקנות. אני דווקא רואה את זה כמצב של win-win situation, בגלל שמצב שנתניהו רק יכול להרוויח ממנו, מאחר שהוא כבר קבע בעצם שנדרשים ויתורים מכאיבים. הוא דיבר על השותף שלו לעשיית שלום, הוא דיבר כבר על מדינת פלסטין, הוא דיבר על שלום, ולמעשה גם אם הוא יחליט שיש לו קשיים פוליטיים עם השותפים שלו, הוא יוכל לבחור כמה אופציות. הוא יוכל ללכת לבחירות ולהביא הסכם כזה ולזכות ברוב גורף יותר מאשר הוא קיבל בבחירות 2009. הוא יוכל אפילו להביא את הדבר למשאל עם, מתוך הנחה שהוא גם כן יצליח. ואני חושבת שדווקא לסגת מההסכם הזה ולהודיע פתאום שאין פרטנר למשא ומתן וללכת על זה לבחירות, זה דווקא מתכון לכישלון. ולכן לדעתי יש פה דווקא מקום לאופטימיות. אני רוצה גם להזכיר שחקן חשוב מאוד שנמצא פה בעורף, וזה אהוד ברק, שר הביטחון. זה גם כן מציאות פוליטית מעניינת מאוד, ששותף שיש לו בסך הכל 13 שחקנים, שותף די קטן, הוא למעשה האסטרטג של התוכנית הזאת. ואפשר לומר שביבי נתניהו היום נמצא מצד אחד עם האדם, עם נשיא ארצות הברית, עם נשיא ארצות הברית שהוא מגלם את החזון, עם האסטרטג מאחור שנותן את הגיבוי, ונתניהו שהוא כן דליבר. אני אתן לך עוד שחקן, הנשיא פרס, שלדעתי שחקן משמעותי מאוד בכל המהלכים שמתקיימים עכשיו. אני באופן אישי דרך אגב לא כל כך אוהבת את מעורבותו של הנשיא פרס, דווקא תופתע לשמוע את זה. אבל היא קיימת. היא קיימת, נכון, ונכון, זה בהחלט, כי פרס היום הוא בהחלט אישיות מאוד מקובלת, אחרי שנים שהוא היה שנוי במחלוקת, ואין ספק שזה סיוע. אבל אני חושבת שבאמת הוויז'ן, החזון הזה של אובמה, שרואה עולם של פיוס, נטול הסלמות, נטול מלחמות, עם יותר דגש על דיפלומטיה, ושר ביטחון בעורף, כאשר הדגש הנרטיבי של נתניהו הוא ביטחון, בהחלט דווקא נותן תקווה. צר שאני לא כמו כל הפרשנים האחרים. למה למעשה שר הביטחון הוא בעורף? זה גם מה ששאלתי מקודם את האלה. למה הוא נעדר בכלל כן, אני חושבת ששאלת כנרת בהחלט שאלה מאוד טובה. אני חושבת ששני הביקורים האחרונים של נתניהו, שהיו ביקורים מאוד מוצלחים, אם היינו שואלים את שר הביטחון, לדעתי הוא מצר על כך שהוא לא נמצא שם, אבל ואין ספק שנתניהו רוצה את הבימה, למרות הברית האסטרטגית שקיימת ביניהם, אין ספק שראש הממשלה נדרש לבימה הזאת בעצמו. צריך לזכור גם שברק, הציבור הישראלי סומך עליו בענייני ביטחון, אבל בסך הכל מבחינת העדה ציבורית כלפיו, הוא לא נמצא באותו מקום כפי אני אגיד לך למה, אורית, כי הערה לסדר, בבקשה איתן, אבל מה שאני רוצה להגיד הערה לסדר פשוט, אורי. שר הביטחון בדרך כלל איננו נלווה אף פעם לראש ממשלה, ובשני המקרים האחרונים זה היה חריג. נכון. נשיא ארצות הברית איננו רואה שרים, הוא רואה ראשי ממשלות, נשיאים ומלכים. אוקיי. זה הסדר הפרוטוקולרי, וכך שומרים... וגם לך תצא אחר כך, אם תקח
אחד השרים, לך תצא משאר השרים שרצו לבוא, וחוץ מזה, שר הביטחון הרי מאוד מאוד עסוק כידוע במה שמתרחש עכשיו בארץ במטכ"ל שלו, אז טוב, אני מודה לשניכם על השיחה הזאת, תודה רבה.